שלום שלום, שאלה. האם יש לאדם ייעוד בחיים ואין כן מה? תר שואל, קודם כל השאלה הייתה טובה, כי לא, יש כאלה שהם לא חכמים, אז הם ישר שואלים את השאלה מה הייעוד של האדם בחיים. יש איזה ספר שנחשב לספר חכם במרכאות, שההתחלה שלו אומרת שהדבר החשוב ביותר שעבור האדם זה לדעת מה חובתו בעולמו. אומרת האדם, כאילו הספר מתחיל ומסביר מה הדבר הכי חשוב שבן אדם יכול לדעת. הדבר הכי חשוב שבן אדם יכול לדעת זה מה החובה שלו בעולמו. והספר הזה נחשב כמובן לספר מאוד חכם, אבל אתה יותר חכם מהספר. למה אתה יותר חכם מהספר? כי אתה לא שאלת ישר מה הייעוד של האדם בעולם, אתה שאלת האם בכלל יש ייעוד לאדם בעולם. כי בעצם צריך להבין, השאלה, עד ששואלים מה הייעוד, צריך לשאול האם בכלל יש ייעוד. ומה אתה חושב, שיש ייעוד או שאין ייעוד? אני חושב שהייעוד זה שאין ייעוד. מה זאת אומרת? שבעצם יש, כאילו, אדם צריך לחיות, אז יש לו ייעוד. מי אמר שזה ייעוד? אולי זה שטות, אולי אין ייעוד, אולי צריך ישר ללכת לחפש את הגג הקרוב ולקפוץ ולסיים את הסיפור. תראה, אם אנחנו נתבונן, אני לא חושב שאתה צריך לקפוץ, כי ברגע שאתה לא רוצה לקפוץ, אז אתה לא תקפוץ. אם אנחנו, בוא ננסה להבין את השאלה, ננסה להבין את המהות של השאלה. השאלה, האם יש ייעוד לאדם בחיים, אם כן מהו? מה המהות של השאלה? המהות של השאלה נובעת מכך שבחיים שלנו בעולם יש המון סוגי תהליכים, ויש תהליכים שיש להם ייעוד ויש תהליכים שאין להם ייעוד. לדוגמה, קורה איזה משהו ויש לדבר הזה סיבה, יש לדבר הזה תכלית, יש לדבר הזה ייעוד. בן אדם נגיד אוכל כדי להיות שבע, אוקיי, הוא עושה את הפעולה לשם ייעוד, לשם מטרה. לעומת זאת יש בעולם שלנו הרבה דברים שהם נעשים ללא ייעוד. לדוגמה, נגיד זורקים קוביות שש בש, ואז יוצא לך עכשיו איזה מספר. האם יש ייעוד למה יצא דווקא המספר הזה? האם יש סיבה למה יצא דווקא המספר הזה ולא יצא מספר אחר? אין סיבה, אף אחד לא מבין מה הסיבה שיצא המספר הזה ולא מספר אחר. זה מה שנקרא אקראי. עכשיו, האדם כשהוא בעולם הוא חווה שיש תהליכים של תכליתיות למען איזה מטרה, ויש תהליכים שהם חסרי מטרה, שכביכול הם נעשים סתם, באופן אקראי. גם האדם עצמו, הרבה פעמים הוא עושה סתם דברים, הוא לא כל מה שהוא עושה זה בשביל סיבה, הוא לפעמים סתם, נגיד עכשיו שאני מוזיז את עד ככה, מה הסיבה שעוזזתי אותה דווקא ככה ולא ככה? אין סיבה, אנחנו אומרים, למה עוזזתי ככה כדי שיהיה לך מה לשאול, יכולתי גם לעשות אחרת. מה אני בעצם בא לומר? אני בא לומר שבעולם שלנו, יש דברים שיש להם ייעוד, ויש דברים שאין להם ייעוד. ובעצם בגלל שהתודעה של האדם חובה הבדל בין יש ייעוד לבין אין ייעוד, אז השאלה בעצם אני שואלת, האם יש ייעוד לחיים? האם בעצם יש ייעוד לאדם? והאמת היא שהשאלה הזאת, האם יש ייעוד לחיים של האדם, היא תת שאלה של שאלה אחרת. מה השאלה האחרת? השאלה שיוצאת ממנה זה השאלה האם יש ייעוד לחיים של האדם, זה בעצם השאלה האם יש בכלל ייעוד לעולם. כי אם לכל העולם כולו אין ייעוד, אז לא יכול להיות שיש ייעוד לבן אדם. יכול או לא נכון, הגיוני? כאילו אם יש לנו תהליך גדול, נגיד שניקח נגיד את תהליך בריאת העולם, לתהליך היווצרות היקום, ניקח אותו. עכשיו, אם לתהליך של העולם עצמו אין שום ייעוד ומטרה, אז לא יכול להיות שיש ייעוד לחיים של האדם, כי החיים של האדם הם גרגיר מאוד קטן ברצף האירועים בציר הזמן. ועכשיו, לעומת זאת, אם יש ייעוד ותכלית ללמה העולם הזה קיים, יש כאילו סיבה למה בכלל העולם הזה קיים, אז בעצם אולי יש סיבה למה, מה האדם צריך לעשות או לאיפה האדם צריך להגיע. זאת אומרת בעצם שמי שרוצה למצוא תשובה לשאלה האם יש תכלית לחיים של האדם, הוא בעצם צריך למצוא תשובה לשאלה האם בכלל יש תכלית לקיום. מה התכלית של הקיום? למה בכלל הדברים קיימים? עכשיו, למה בכלל באמת הדברים קיימים? עכשיו, מי שיתבונן ויחקור, הוא יגיע פה לסוג של פרדוקס. מה זאת אומרת סוג של פרדוקס? נגיד שלדוגמה שהעולם קיים בשביל סיבה כלשהי, נמציא איזה סיבה, העולם קיים כדי לבטא את הפוטנציאל של המציאות. כמו נגיד שאומרים יש איזה כוח
שיש לו פוטנציאל, הוא רוצה לבטא את עצמו, ואז הוא מתבטא דרך העולם. אז נניח שהתכלית שלשמה העולם קיים זה כדי לבטא את הפוטנציאל. עכשיו, אם נגיד לדוגמה שהתכלית של העולם זה כדי לבטא את הפוטנציאל של היקום, אז יכול להיות שהתכלית של האדם זה לבטא את הפוטנציאל שלו, לדוגמה, אוקיי? אבל מי שיסתכל בעין אמיתית על העניין הזה יראה שיש פה פרדוקס מאוד רציני. והפרדוקס הוא שכל תכלית שאנחנו ניתן לקיום של העולם, אנחנו נראה שמצד האמת, בסופו של דבר אנחנו נגיע למצב של אין תכלית, אין ייעוד. מה זאת אומרת? נגיד שהתכלית של הקיום של המציאות, זה כדי שהמציאות תבטא את הפוטנציאל שלה. עכשיו מה נשאל? נשאל, אוקיי, ומה התכלית ומה המטרה שלשמה המציאות רוצה לבטא את הפוטנציאל שלה? ואז נמציא את הסיבה אחרת, נגיד, לא, התכלית של המציאות זה לא בשביל לבטא את הפוטנציאל, זה בשביל נמציא איזה משהו אחר. ואז נשאל, רגע, ומה הסיבה של הסיבה? כאילו כל סיבה שניתן לקיום של המציאות, תמיד נוכל לשאול, ומה הסיבה שהסיבה הזאת עצמה קיימת? הרי שום דבר הוא לא מחויב המציאות. אפילו זה שהמציאות קיימת, זה לא מחויב. יכול להיות שהמציאות, יכול להיות שהעולם שלנו יהיה קיים, יכול להיות שלא יהיה קיים. לא מוכרח שהעולם הזה יהיה קיים. בעוד על פית המילימטר, בעוד על פית השנייה, יכול להיעלם כל היקום שלנו, כל המקום וכל הזמן. הכל יכול להיעלם, והשיחה הזאת הסתיימה כלא הייתה, וזהו, והכל נשכח. כאילו זה מעולם לא קרה, אירועים האלה מעולם לא התרחשו. כאילו, לפחות מרגע אחד, הכל יכול להיעלם. עכשיו, זאת אומרת שאפילו הקיום של העולם הוא בכלל רק אפשרות. עכשיו, אם אפילו הקיום של העולם הוא רק אפשרות... זאת אומרת, הקיום של העולם הוא לא מחויב המציאות? כן, ברור. עצם זה שאתה שואל אם הוא מחויב המציאות, זה אומר שהוא לא מחויב. למה? כי אם אתה שואל האם חייב שהעולם יהיה קיים, זה בעצם נובע מכך. לא חייב. ברגע שבן אדם שואל האם חייב שהעולם יהיה קיים, זה בעצם נובע מכך שיכול להיות שהוא לא יהיה קיים. אז אם אתה מסוגל לחשוב שלא יהיה קיים, אז הוא לא מחויב שהוא יהיה קיים. כאילו יש לנו מציאות כללית, כאילו יש לנו מציאות כללית, שבתוכה יש אפשרות שיהיה... עכשיו מציאות העולם קיים? כרגע קיים. כן. קיים. עכשיו כאילו, יש גם את האפשרות שזה לא יהיה קיים? קודם כל מצד האמת, קודם כל מצד האמת גם כרגע הוא לא קיים מהיבט מסוים. כאילו יש את מה שתמיד הסברנו, יש את הנפרדות שלנו שזה קיים, ובו זמנית יש גם את הלא קיים. כאילו מנקודת מבט מסוימת גם כל מה שיש פה לא קיים בכלל. אנחנו לא מדברים עכשיו מנקודת מבט מסוימת, אבל הרעיון הוא שיש מציאות כללית שבתוכה יש את היקום. ואני רוצה להסביר, כשאני אומר את המילה מציאות, אני אף פעם לא מתכוון ליקום. אנשים חושבים שהמציאות זה היקום. היקום, הקוסמוס, מה שקרה אחרי המפץ הגדול, אחרי הזמן והמקום, אבל זה לא נכון. המציאות זה הדבר שהוא חסר מקום וחסר זמן, שבתוכו נוצר הזמן והמקום. עכשיו, המציאות, כמציאות היא מחויבת המציאות. זאת אומרת, המציאות חייבת להיות קיימת. כאילו משהו חייב להיות קיים, אתה יכול להגיד עם זמן בלי זמן, עם מקום בלי מקום, עם סיבה בלי סיבה, עם קוסמוס בלי קוסמוס, אבל משהו חייב להיות קיים. רגע, תגיד, מה שהיה לפני המפץ הגדול, המציאות, היא כוללת מאז גם את מה שקיים היום? תסביר את השאלה. זאת אומרת, נגיד, מה זאת אומרת כוללת? לפני המפץ הגדול? לפני שהיה זמן ומקום, כן. היה את המציאות של עכשיו? מצד האמת היה. היה אבל בצורה אחרת. היה בצורה אחרת. זאת אומרת היה, אבל כפוטנציאל, לא כמשהו ממשי, לא כמשהו נפרד. מה שנקרא, הכל היה כישות אחת. עכשיו, התודעה שלך חובה את זה כישויות נפרדות. אבל בכל מקרה, הנושא הוא פשוט. שום דבר בעולם הוא לא מחויב המציאות. אפילו קיומה של המציאות הוא לא מוכרח, כי המציאות יכולה בעוד על פית השנייה להיעלם. לא רק שהמציאות, לא רק שהיקום שלנו יכול להיעלם, הזמן והמקום יכולים להיעלם. לא רק שכדור הארץ יכול להיעלם מהמפה, אלא גם המפה יכולה להיעלם. המפה, המקום, הוא גם הוא יכול להיעלם בעוד פחות משנייה. כי הרי היה מצב שכבר לא היה זמן ומקום. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד, שאפילו המציאות לא מחויבת המציאות, היקום שלנו, וזה בעצם אומר
שגם סיבת המציאות היא לא מוכרחת. זאת אומרת, אם אנחנו נאמר שיש סיבה למה המציאות קיימת, הרי זה לא באמת מוכרח, הרי הסיבה הזאת יכולה גם לא להיות קיימת. וזה בעצם אומר שמצד האמת אין סיבה מוכרחת.